שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר שלנו בנושא רישוי של תוכנה ואלגוריתמים וגישת תכנון מבוסס מודל. שמי רוני פאר ואני מחברת סיסטמטיקס. וובינר זה מיועד לאלו מכם שעוסקים בפיתוח של מכשור רפואי או מוצר מרושיין אחר, אך כמובן שכל מי שנמצא בעולם הפיתוח ומפתח מוצר שרוצים להבטיח עבורו אמינות גבוהה, יותר ממוזמן להצטרף. בטרם נתחיל, מספר נקודות קטנות. המצגת שאני עושה בשימוש ניתן להוריד בחלון המתאים בפורמט PDF. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לכתוב אותן בחלון הצ'אט, ואנו נתייחס לכל השאלות שלכם במהלך המצגת ובסיום הוובינר. במהלך המצגת אנו נעשה שימוש בתוכנת סקרים ונשאל אתכם מדי פעם שאלות. תוכלו להיכנס לקישור המצורף או לסרוק את קוד ה-QR בכדי לענות על סקר זה. אז רק אבקש מכם להיכנס ל-slido.com ולהיכנס לערוץ ל-MATLAB FDA. בכדי שנראה שהכל בסדר, תוכלו לענות על השאלה הראשונה הבאה. והשאלה שלי אליכם היא, האם MATLAB היא פלטפורמה מרושיינת לטובת פיתוח של מכשור רפואי? כמובן שיש כמה תשובות אפשריות, 1 ודאי, 2 לא, 3 אני לא יודע, ו-4, מה זה בכלל MATLAB? אז בואו נחכה כמה שניות עד שכולם יענו על השאלה, ואז נתקדם. אוקיי, עוד 3 שניות, ונמשיך. אז בדיוק את השאלה הזו שאלתי בכנס שערכנו לפני מספר שבועות, ולהלן התוצאות. רוב הנוכחים הסכימו על כך שמטלאב היא פלטפורמה המרושיינת לפיתוח של מוצר רפואי. אז האם זו תשובה נכונה? והתשובה היא שהשאלה הזו היא בעצם לא במקום או לא נכונה, שכן גופי הרישוי אינם מכשירים או מרשיינים כלים לפיתוח תוכנה. תפקידו המרכזי של גוף הרישוי הוא להסדיר ולאשר מכשור רפואי ותרופות מסוגים שונים. כלומר, זה התפקיד של יצרן המכשור הרפואי ועל אחריותו לוודא את כלי הפיתוח ולהוכיח באמצעות הדגמה שלכלים אלו יש סיכון מאוד נמוך לנזק או פגיעה בהינתן תקלה כלשהי במוצר עצמו. בהרצאה זו אנו נראה את גישת תכנון מבוסס מודל וחלק מהיתרונות שלה בפיתוח מכשור רפואי. אחת הנקודות המרכזיות שאני רוצה שתיקחו במצגת הזו היא שגישה זו היא למעשה תהליך פיתוח מלא התואם לדרישות המפורטות ב-IEC 62304 ולמעשה מממש את תהליך הפיתוח ה-VA הסטנדרטי או ה-AGI שאתם בוודאי מכירים. בין היתר אנחנו נראה כיצד ניתן לוודא טריסביליות מלאה בין הדרישות והמפרט לתוך התכן, לאפשר שיתוף פעולה מהיר בין צוותי הפיתוח השונים, לזהות שגיאות עוד בשלב התכן על ידי שילוב של תהליכי בדיקה בצורה רציפה לכל אורך הפיתוח, ולבסוף שימוש בתהליך יצירת קוד בצורה אוטומטית בכדי לחסוך זמן, ולהבטיח תאימות בין האלגוריתם למימוש ולאפשר סבבי פיתוח מהירים יותר. אנו נעשה שימוש בעיקר בסביבת סימולינק, שהיא הכלי המרכזי לפיתוח בגישת תכנון מבוסס מודל, אך אני אחדד ואדגיש כי גם קוד MATLAB טקסטואלי ניתן לבדוק ולאשר על ידי שימוש בפלטפורמת ה-Unit Test וה-Tool Validation Kit, אז זמין להורדה בצורה חינמית. בהמשך אנחנו נראה את החלק הזה. ולבסוף, כיצד ניתן לבדוק ולאשר קוד C או C++, בין אם הוא נכתב בצורה ידנית או באופן אוטומטי, ולוודא שהוא נטול באגים ותואם לתקני הבטיחות. אז אחרי ההקדמה הזו, בואו נדבר על דוגמה ספציפית ועל מה שהוביל את ה-FDA לשיתוף פעולה יחד עם חברת MAFROX בנושא פיתוח של מכשור רפואי. פיתוח של מכשור רפואי טומן בחובו לא מעט אתגרים. כמו בפיתוח של כל מוצר, מכשירים רפואיים הם מאוד מורכבים, עם מספר גבוה של חיישנים, אלגוריתמים מתקדמים, ומצריכים יכולות חישוב מאוד גבוהות. מורכבות זו מעלה את הסיכון בשגיאות בזמן הפיתוח. מכשירים אלו כוללים מספר רב של דיסציפלינות, חשמלי, מכני, כימי, תוכנה, וכמובן בני אדם, גורם אנושי, מה שמוביל לאתגר מאוד משמעותי בנושא האינטגרציה והשילוב ביניהם. ובנוסף לכל, יש גם את גופי הרישוי, כמו ה-FDA או ה-CE, שאוכפים את תהליך הפיתוח ומחייבים אותנו לפעול בצורה מאוד מסוימת. כלומר, עלינו לשלב תהליכי וריפיקציה ובדיקות סבוכים מאוד תוך כדי הפיתוח עצמו. ובסופו של דבר, מורכבות זו מובילה למצב קטסטרופלי של ריקולס. 441 מיליון מכשירים רפואיים הוחזרו ליצרן בשנת 2018 בארצות הברית בלבד. חלק משמעותי מאוד מהחזרות אלו היה קשור לבעיות בתחום התוכנה ובעלות שנתית של כמה מיליארדי דולרים. אז אם נוכל להימנע מבעיות מסוג זה, הפוטנציאל לחיסכון הוא אדיר. בכל זה כמובן בלי לקחת בחשבון את נושא הסכנה לחיי אדם והפגיעה שעלולה להתרחש. אגב, בכל השקפים שאני מציין מספרים כאלו, יש קישור למקור הסקר שבוצע, אז תוכלו תמיד לעבור על הסקר הזה בעצמכם.
אחת הדוגמאות למכשירים מסוג זה שהתגלו בהם בעיות בטיחות בצורה מאוד עקבית, הם מכשירי אינפוזיה. ה-FDA לקח על עצמו יוזמה לשיפור מכשירים מסוג זה, ולמעשה לעבוד יחד עם יצרנים בכדי לשפר את איכות הפיתוח שלהם. תהליך של תכנון מבוסס מודל הוצע בתור פתרון לשיפור הליך פיתוח זה. ולאחר בחינה של הנושא, ה-FDA וחברת מאפרוק שיתפו פעולה בכדי לחקור את הנושא ולהציע גישה בהליך פיתוח אשר ישפרו פיתוח של מכשירים מהסוג הזה. אז מה בעצם הרעיון שעמוד מאחורי גישת תכנון מבוסס מודל או MBD? כשאנחנו מסתכלים על הליך פיתוח סטנדרטי, הכולל שלב המחקר, הדרישות, המעבר לצוותי הפיתוח ולאחר מכן לימוש ולאינטגרציה, אנו נתקלים במצב שבו יש המון חומות ומחסומים בין השלבים השונים. הדרישות או הספק כתובים לרוב בצורה טקסטואלית, הרבה פעמים באופן לא ברור, ואז צוותי הפיתוח לא תמיד מבינים מה עליהם לעשות. צוותי הפיתוח השונים עובדים בכלים שונים ובשיטות שונות, ולרוב לא משתפים יותר מדי פעולה אחד עם השני, ולמעשה האינטגרציה עצמה מבוצעת רק כאשר כל קבוצה כבר סיימה את העבודה שלה. בשלב הזה, כל בעיה שמתגלית לוקח המון זמן והמון מאמץ בכדי לתקן אותה, ורק אז למעשה הצוותים השונים משלבים כוחות בכדי לפתור את הבעיה. בשלב המימוש או המעבר מאלגוריתם לקוד שיכול לרוץ לגבי מעבד, שוב, מחסום במעבר משפת תוכנה או מידול אחת לשפת קוד. קידול מחדש זה עלול להזין תקלות, עלול לגרום לתקלות ושגיאות, ששוב התגלו רק בשלב הבדיקות הסופי. וכשמגיעים לשלב האינטגרציה והבדיקות, כל תקלה עורכת זמן רב, ולוקח המון זמן ואנרגיות בכדי לענות על המקור שלה. האם מדובר בתקלת קידוד, בעיית אלגוריתם, או על הדרישה שמתנגשת עם דרישה אחרת. הרעיון בגישת תכנון מבוסס מודל הוא שיש לנו מודל דיגיטלי שנמצא בלב הפיתוח. הליך הבדיקות והווריפיקציה מוטמע לכל אורך חיי הפיתוח, ולא רק בסופו. מודל זה נולד ונוצר מתוך הדרישות, ולמעשה מהווה מסמך חי ובר הרצה של דרישות המוצר. הדרישות מקושרות בקישור דו-כיווני למודל ומאפשר מעקב מלא בין המימוש לבין הדרישה. כל קבוצה בתורה, ובמקביל לקבוצות האחרות, נחשפת לדרישות המתאימות, אך רואה גם את כלל הקונטקסט ולא רק את החלק שלה. למעשה כבר כאן מתחילה אינטגרציה של מודלי הסימולציה של המערכת, הרכיבים הפיזיים השונים וכמובן האלגוריתמים. המעבר למימוש על גבי מעבדים מבוצע באופן אוטומטי, בהתאם להגדרות הפרויקט והבטיחות, והקוד שנוצר הוא מתועד, בהתאם לתקן, וכמובן מקושר בצורה מלאה למודל שממנו נוצר, ומשם חזרה עד לדרישות. האינטגרציה למעשה כבר בוצעה בשלב המודלים, וכעת בבדיקות הסופיות מהששים את תקינות המערכת, ואי מצאות שגיאות או תקלות. משאבת אינפוזיה למעשה מורכבת משני מודולים מרכזיים. מודול התוכנה או הבקרה, מודול זה שבסופו של דבר ירוץ כקוד על גבי המוצר הסופי או המעבד הסופי, ומודל סימולטיבי של הפיזיקה של המשאבה שמשמש לטובת בדיקות, או יצירה של מידע סינתטי לטובת בדיקות. את החלק האלגוריתמי ניתן לבדוק בסימולציה למול המערכת. עם תום הבדיקות והוכחת התקינות, ניתן להמיר לקוד C שירוץ על גבי מעבד, כמו ARM למשל. שינוי באלגוריתם יכול בלחיצת כפתור להיות מיושם על גבי אותו המעבד ולחסוך בכך זמן רב. החלק של הפיזיקה כולל את המערכת, תקלות וסימולציה של תקלות, סביבה או כל דבר אחר רלוונטי לבדיקות המערכת. אותות מדידה של חיישנים יהיו זהים בגודל ובתזמון למערכת האמיתית. במידת הצורך ניתן לבדוק מערכת זו גם בזמן אמת, כלומר ב-real time, ובכך ליישם סימולציות היברידיות או סימולציה של hardware in the loop. בהתאם למסמך שהוגדר על ידי ה-FDA, לתוכנת המשאבה יש 4 מודולים מרכזיים. בקר, מידע לגבי התרופה או הפציינט, אלגוריתם הפעולה וממשק למשתמש. אם נרד רמה אחת מטה, אז האלגוריתם הפעולה מכיל בתוכו שני מודולים, אחד הקשור לפעולת המערכת באופן כללי, והשני לגבי התראות. פעולת המערכת למשל יכולה לשלוט לגבי מינונים של תרופה, סוג הפעולה שלה, מה הכמות שרוצים להזין וכן הלאה, והחלק השני של, של התראות שמטריע לגבי כל מיני תקלות מסוגים שונים. דוגמה להתראות, למשל במצב שבו יש חסימה בצינור הספקת התרופה, או אוקלוז'ן או חסימה, במצב שבו התרופה עומדת לאזור. מצב של אוקלוז'ן הוא מעט קשה יותר לזיהוי, ובזה אנו נעסוק היום. האלגוריתם של אוקלוז'ן הוא די סבוך בפעולה שלו, אז אם הייתי רוצה לבחון את הפעולה שלו בשיטה מסורתית, הייתי צריך לפעול כך. הדרישה הבסיסית היא שמצב של אוקלוז'ן יזוהה בפרק זמן קצר של מספר שניות.
אם המשאבה הייתה עובדת רק בצורה רצופה, אז לא הייתה בעיה קשה מדי, והיה אפשר לזהות יחסית בפשטות. אך מכיוון שהמשאבה יכולה לעבוד גם במצב של פולסים או מינונים משתנים, הרי שזה משפיע גם על הפתרון של האלגוריתם. אז צריך למצוא פתרון שלוקח בחשבון גם את מצבי המערכת כמובן. שנית, עלינו לדעת איזה סוגי חיישנים אנו צריכים. האם מספיק חיישן לחץ בלבד, אולי חיישן כלשהו שיושב על גבי המנוע החשמלי, מדידה של הזרם, מדידה של מומנט, איזה חיישנים כדאי לי לעזור. בחירת אלגוריתם מתאים, וכמובן לשלב אותו יחד עם החיישן. השילוב באלגוריתם הזה צריך לתת מענה ליחס שאלות לרעש, איזה רמות סף של מקסימום ומינימום אני יכול לקבוע, האם צריך שרמות הסף האלה ישתנו לאורך פעולת המשאבה, האם צריך איזושהי טבלת המערה שתשלוט על רמות הסף האלה וכן הלאה. ובסופו של דבר, האם האלגוריתם מהיר מספיק בכדי להריצו על גבי מעבד? ואיך אני בכלל מגיע למימוש על גבי מעבד? האם אני עובד עם קבלן משנה שמממש עבורי, יש לי מישהו אצלי בתוך הצוות, מישהו בחברה שעושה את זה, איך אני בודק אותו, איך האינטראקציה שלי איתו וכן הלאה. וכמובן שבכל שלב כזה, איך אני בודק את עצמי, איך אני בודק את עצמי למול הדרישות, איך אני בודק את עצמי למול הספק, איך אני בודק את עצמי למול התכן האלגוריתמי, ואיך אני בודק את התוכנה שהיא עושה בעצם את מה שהיא אמורה לעשות. בגישת תכנון מבוסס מודל, אנו נייצר מודל יחיד, הכולל בתוכו שלושת הרכיבים המרכזיים. הראשון זה דימוי של אירועי אוקלוז'ן שיכול להתרחש. השני הוא מודל משאבה שמדמה את פיזיקת המשאבה והרכיבים הקשורים אליה. ולבסוף האלגוריתם שאותו אנו רוצים לבדוק. על הדרך אנחנו רוצים גם לשלב את נושא הטריסביליות בין הדרישות למימוש, להסתכל על קוד המיוצר, להפיק דוחות ותיעוד מתאימים וכמובן להריץ סט של בדיקות בכדי לוודא פעולת תקינה. אז מתוך השלבים שפירטתי, מה לדעתכם יהיה החלק המורכב ביותר? האם החלק של הלוגיקה של המערכת, קבלת מידע מספק לטובת פעולה, אימפלמנטציה על גבי החומרה, בדיקה של המערכת, כתיבה של דוחות? מה לדעתכם הוא החלק הקשה ביותר או המורכב ביותר? אז כששאלתי את זה את הנוכחים בסמינר, אז לדעת הרוב, השגת מידע מספק לטובת בדיקות הוא החלק הבעייתי ביותר. כלומר, קשה להשיג מידע או קשה להשיג מידע של בדיקות. אז אנחנו נראה כיצד אנחנו נעזרים בסביבת מסות לסמלץ את הסביבה, ובאופן כזה למעשה לייצר מידע סינתטי שיסייע לנו בבדיקות. אז מודל התוכנה שלנו בנוי מחלק הלוגיקה של המערכת. כאן אנו נבחר בשיטת המינון של התרופה, פולסים או רציף למשל, בולוס או בסל. חלק הזיהוי, כאן אנו נמקם את האלגוריתם לזיהוי האוקלוז'ן. ובקר המנוע, שכאן אנחנו נפעיל או נשנה את אופן הפעולה של מנוע המשאבה בהתאם להתראות או אופן הפעולה של המשאבה. החלק הפיזיקלי של המשאבה מכיל את כל חלקי המשאבה שאנו נתקל בהן גם במציאות. החלק החשמלי שמכיל את המנוע והאלקטרוניקה הדרושה לצורך פעולתו. אנו משתמשים במנוע DC עם חיישנים על המומנט המופק, על הזרם הנצרך על ידי המנוע ועל מהירות הסיבוב של המנוע. והחלק ההידראולי שמכיל את התרופה עצמה בצורה של נוזל, צנרת ואביזרים, חיישן זרימה וחיישן לחץ, וכמובן אלמנט שמאפשר לנו הצרה או סגירה ופתיחה של הצינור כדי שנוכל לדמות אירוע של אוקלוז'ן לפי שליטה שלנו. אז בואו נעבור למטלאב ונראה את המערכת בפעולה שלנו. אז ראשית מה שאני אעשה זה לפתוח את הפרויקט שעוסק במשאבה הזאת. למי שלא מכיר, אז החל מגרסה 2013 בערך, יש דבר שנקרא Symbolic Project, שזה בעצם ניהול של כל משאבי הפרויקט בסביבת מטלה וסביבת סימולינק. ובעצם זה עוזר לנו לעשות ניהול של גרסאות, ניהול של מודלים, השוואה בין מודלים, שימוש בכל מיני יכולות של ניהול פרויקטים. ובין היתר רק נראה שאחת היכולות הבסיסיות שיש כאן היא בעצם נושא של חיבור למערכות של source control כמו Git או SVN. אז בעצם כל שינוי או כל תהליך שאנחנו עושים בתוך המודלים שלנו, בתוך קבצי המטלאב, יש ניהול ועקיבה אחרי הגרסאות, ואפשר כמובן לבצע benchmark או freeze, לעבור בין גרסאות שונות וכמובן לראות אם בוצעו שינויים ואיכן, ולעבור בצורה כזאת. אז מעבר למודלים, אוקיי, שכאן אפשר לראות את כל מודלי הסימולינג ששייכים לפרויקט הזה וקבצי M. כמובן שאפשר גם לשייך קבצים נוספים כמו תמונות, כן? מסמכים, כן? מסמכי דרישות למשל, מסמכים של אפיון של רכיבים כאלה ואחרים, הקוד שאנחנו מייצרים אותו וכן הלאה וכן הלאה. בסדר? לכל פרויקט כזה יש גם שורטקטים, כלומר קיצורי דרך שנמצאים כאן למעלה.
ולמשל, אם אני רוצה לבוא ולעבור בין מבטים שונים או הסתכלויות שונות או מודלים שונים על המערכת, אני יכול לבוא ולשלב אותם בעזרת קיצור דרך. אז בואו נתחיל קודם כל בנושא של הדרישות. אז אני פותח כאן את מסמך הדרישות. מסמך הדרישות שלנו כתוב בפורמט של מסמך וורד. די פשוט, כי המטרה היא שוב רק תרגיל ולא משהו מעבר לזה. אבל כמובן שמעבר לוורד אפשר גם לעבוד עם אקסל או לעבוד עם מערכת של ניהול דרישות כמו דורס למשל. ופה אפשר לראות בעצם סט של דרישות, למשל בשלב של אספקה של בולוס, של פולסים, אז במהלך, אז מה הדרישה בעצם מתוך על המשאבה ועל כל המערכת שלנו בעצם, אוקיי? אז לגבי זיהוי של תקלות, לגבי זיהוי של מערכת, חלקים נוספים וכן הלאה. אז זה מסמך הדרישות, ובעצם ממנו מה שאנחנו עושים בעצם זה לבוא ולגזור את הארכיטקטורה הראשונית של המערכת, אוקיי? אז אם נפתח את מודל המערכת שלנו, אוקיי, זה משהו שכבר ראינו אותו בשקף, אבל כאן נוכל כעת להתעמק ולראות איך באמת זה ממומש בסוך סביבת סימולינק. נסגור רגע את כל הגרפים האלה. אז את החלק הזה כבר ראינו, דיברנו עליו, פה בעצם יש לנו את אותה מערכת של בקרה והתוכנה בעצם ששולטת על כל המשאבה שלנו, וכאן נמצא החלק של הפלנט. ניכנס רגע לתוך הפלנט ונוכל לראות איך הוא ממומש. שוב, הכל בנוי מבלוקים, נקרא לזה בסיסיים, או אבני בניין בסיסיות של סימולינק. אז פה למשל אפשר לראות את החלק החשמלי, שאפשר להיכנס פנימה ולראות איך בנוי מנוע כזה. כמובן שאם יש לי גם רכיבים נוספים או תוספים של סביבת סימולינק, אז למשל פה אני יכול ללכת לסביבת סימסקייפ. אוקיי, נבוא לפה לסימסקייפ, ותחת סימסקייפ יש לנו בלוקים בסיסיים למשל תחת האלקטריקל, אוקיי, פונדיישן לייברי, כלומר רכיבים בסיסיים, ופה יש את הרכיבים החשמליים, אז למשל נגדים, קבלים, סלילים, כל מה שקשור לעולם תוכן הזה, חיישנים מסוגים שונים, מקורות מתח מסוגים שונים וכן הלאה. יש לנו גם הרחבה בעולם של מערכות חשמליות, ופה אפשר לראות רכיבים קצת יותר מתקדמים. למשל למידול של מערכות שהן תלת פאזיות, אוקיי, אז אפשר לראות פה כל מיני אלמנטים שקשורים לתלת פאזינג, כמו קווי הולכה, חלקים שונים, תקלות וכן הלאה. אבל יש לנו גם דברים שקשורים יותר בעולם של מערכות DC ומערכות חשמליות בעולם הזה של מערכות מכשור רפואי, למשל מנועים מסוגים שונים, אוקיי, אלמנטים של אינרציה וכן הלאה, שוב מנועים של PMSM, מנועים סינכרונים, מנועי סטפר, וכמובן כל מה שקשור לבקרה והפעלה שלהם. אז בלוק מוכן של brushless DC control, בסדר? מוכן עם כל ה-PWM וכל מה שקשור לזה. כמובן גם חיישנים ואלמנטים נוספים כמו PLLים וכן הלאה גם אפשר למצוא פה. אז בסופו של דבר אנחנו מגיעים לפה, ולמשל אם אני לא יודע מה אני מחפש, למשל אני מחפש מוטור, אני יכול להיכנס לתוך הספרייה של סימולינק ולראות את כל המנועים שנמצאים לי בעצם בתוך הטולבוקסים שמותקנים אצלי. וכמובן פה הוא יעשה חיפוש גם בתוך הספריות הבסיסיות של סימולינק, גם בתוך תיקיות הרחבה, וכל מה שקשור בעצם לכל המוצרים שמותקנים אצלי במטלאב שלי. אצלי יש לי כמובן את כל המוצרים, אז לוקח לי טיפה יותר זמן לחפש כל דבר קטן כזה, אבל אצל רוב האנשים זה ייקח ממש כמה שניות וזה יראה לכם את כל מה שנמצא. אוקיי? אז אנחנו רואים שיש לנו פה בלוקים שקשורים לבקרת מנוע מתוך אלמנטים יהודיים למשל של TI, מתוך המוטור קונטרול בלוק סט, אוקיי? מתוך הפאורטריין בלוק סט וכן הלאה. כל בלוק הזה כמובן שהוא פרמטרי, יש לו את הסט פרמטרים שלו, אפשר לראות איך כל בלוק הזה מאופיין עם סט פרמטרים, עם מערכים התחלתיים, וכמובן כל דבר כזה ניתן לקנפג ולהתאים לצורך שלכם. Okay. אז במקרה שלנו יש לנו פה בעצם את המתח שנכנס לתוך המנוע. Okay, זה בעצם יחידה שמתארת מעבר מאלמנט חשמלי לאלמנט מכני. אז ברגע שמופעל פה מתח הוא מייצר בעצם תנועה סיבובית, והתנועה הסיבובית בעצם מייצרת פה מומנט ותנועה סיבובית. וכל הדבר הזה בסוף מאופיין על ידי איזשהו מקדם של back EMF. אוקיי? Okay. כלומר כמה וולטים אני שם כדי לקבל איזושהי תנועה סיבובית. אוקיי, אז זה בחלק של המנוע. כמובן שהמנוע הזה מתחבר לאיזשהו אלמנט של הנעה, כלומר יש לנו פה בורג שמייצר תנועה של הבוכנה של המזרק שלנו.
יש פה מאגר של נוזל, שזה בעצם הנוזל שנמצא בתוך מזרק. שוב, יש פה בוכנה שזזה קדימה ואחורה, כמובן אפשר לשלוט על זה ולאפיין את זה לפי שטח החתך, לפי כמות הנוזל וכן הלאה. ופה החלק הכי מעניין בעצם זה הנושא של ה-Delivery Line. אתה יודע שפה שוב יש לנו כל האלמנטים ההידראוליים, אלמנטים שקשורים לתרופה ולתנועה של הבוכנה, ופה יש לנו את הנושא של ה-Occlusion Generation, כלומר פה אנחנו בעצם מייצרים איזושהי פקודה שבעצם באה ואומרת שאחרי זמן מסוים, אנחנו בעצם מקטינים את שטח החתך משטח יחסית פתוח לשטח יחסית סגור, ובעצם ככה אנחנו מייצרים חסימה. אוקיי? אז זה בעצם זה שולט על כמה אני פותח או סוגר את האלמנט הזה, שזה בעצם variable area orifice, כלומר שטח מעבר שיש לו שליטה על כמות השטח שאנחנו מעבירים פנימה והחוצה. וכמובן שהנוזל הזה כרגע מאופיין לפי הנוזל של התרופה שאיתה אנחנו עובדים, אבל כמובן שפה אפשר להגדיר תכונות נוספות של הנוזל, כן, מה הדחיסות שלו, הוויסקוסיטי שלו וכן הלאה. בסדר, אפשר לעשות קסטומיזציה של כל פר לפי סוג התרופה או סוג האלמנט. אוקיי? כמובן שלכל דבר כזה יש לנו גם סנסורים מתאימים, למשל פה מתוך המנוע אנחנו לוקחים את מהירות הסיבוב, כן, את ה-Angular Speed, לוקחים את הכוח שמופעל, לוקחים את מיקום הבוכנה, בסדר? כל מה שקשור לזה, מבחינתנו זה פידבק שאנחנו מקבלים חזרה, כאילו היינו מקבלים אותו מתוך האישן האמיתי של המערכת. כלומר, אנחנו מפעילים פנימה מתח, ומקבלים בחזרה פידבק שכולל בתוכו את המהירות הסיבובית, את הכוח ואת המיקום. אוקיי? מתוך הנחה ששלושת החישות האלה, שלושת הנתונים האלה, מספיקים לנו כדי לדעת, בעזרת האלגוריתם המתאים כמובן, האם יש או אין חסימה של המערכת. בתוך הבקרה שלנו, כן, ניכנס פנימה. אז גם פה שוב ראינו את שלושת המודולים האלה, את החלק של הלוגיקה, לוגיקת העל של המערכת, נושא של הדיטקציה, של האנליזה של הנתונים, ולבסוף שליטה על גבי המנוע עצמו. אז בואו נעשה קצת drill down פנימה, בואו נסתכל על supervisory logic. אז כמו שאמרנו, המשאבה יכולה לעבוד בכמה סוגים של פעולות, למשל לעבוד בשיטה של בולוס או בשיטה של בסל, כלומר הפעלה רציפה או הפעלה של פולסים, וכל דבר כזה ניתן לאפיין או לשלוט עליו על ידי סט של נתונים, למשל מצבי עבודה שונים, כן? למשל האם המערכת פעילה או לא פעילה, אם אני במצב של בסל אוף או במצב של בסל אוף, בסל און, סליחה, ומה מעביר אותנו בעצם ממצב עבודה אחד למצב עבודה שני. למשל פה יש לנו Bustle Active שווה לטרו, שזה למשל יכול להיות איזשהו כפתור חיצוני שמישהו לוחץ עליו ובעצם מעביר את המערכת ממצב א' למצב ב'. כנ"ל לגבי ה-off. Okay? בנושא של בולוס שוב אותו דבר, גם פה יש לנו האם אני פעיל או לא פעיל, כלומר האם המכונה בכלל עובדת או לא עובדת, והאם אני נמצא במצב של normal בולוס או quick בולוס. normal בולוס, כן, הספקה או טפטוף נקרא לזה רציף של תרופה לתוך מחזור הדם, ובקוויק בולוס למשל יש איזשהו אירוע, יודעים שקורה משהו, כל דבר אחר, רוצים להגביר את שיטת הזרימה, עדיין רוצים להשתמש באותה משאבת אינפוזיה, אז עוברים לקוויק בולוס. אוקיי? אז נורמל בולוס, אוקיי? שוב, פעיל או לא פעיל, כמה אני רוצה לספק, מה הפקודה, כן? האם יש אקלוז'ן או אין אקלוז'ן, והאם אני בעצם חוזר, האם אני פעיל או לא פעיל. כלומר, האם אני ממשיך לנסות לספק מתח לתוך המשאבה, או שאני אומר, אוקיי, זיהיתי שיש אקלוז'ן, אז בואו ננסה לעצור וננסה להתריע על כל הדבר הזה מלמעלה. אוקיי? שוב, קוויק בולוס, שוב, פשוט פרמטרים קצת שונים של ההפעלה, של מבחינת הכוח שבסוף יפעל על גבי המשאבה עצמה. אוקיי? ובסופו של דבר, מה שאנחנו עושים זה בעצם לספק מהירות רפרנס, מהירות עבור המנוע. אז פה יש קצת שילוב של שתי הסיבות השונות, אבל בסוף מוציאים החוצה מהירות למנוע. שוב, מבחינת הפקודות, זה פקודות שמגיעות מתוך המשתמש, תכף נגיע לשם, אבל סוג העבודה, אופן העבודה, כל מיני לימיטים, תרופה, פציינט, כל המידע שקשור לזה כמובן, בסופו של דבר מה שיוצא החוצה זה ה-reference speed או הפקודה שאני רוצה להוציא למנוע עצמו. אוקיי? ושוב, אני מוציא החוצה את ה-reference speed. אז בואו נדבר קצת על המוטו קונטרולר. טוב, אין פה איזה משהו מתוחכם מדי מבחינת הבקר עצמו, יש פה בסוף את הקבלה של המהירות שעליה אני רוצה לשמור, יש את הפידבק שאני מקבל מתוך המנוע, כלומר כמה, מה המהירות הנוכחית שלו, ובקר מסוג PI, בקר מסוג PI שבעצם עוזר לנו לבוא ולשלוט על המהירות הזאת בצורה יחסית פשוטה. בסדר, עם כל מה שקשור לזה, וחלק של בקרה פחות מעניין אותנו. ובחלק האחרון, החלק של ה-Occlusion Detection, ופה אנחנו בעצם מפעילים את האלגוריתם שמזהה האם יש לנו מצב של Occlusion או לא.
ופה שוב יש לנו שתי מצבים שונים, או על ידי כוח, זיהוי של כוח, למשל שאני במצב של תנועה רציפה ופתאום אני מגלה שהכוח בא ועולה ברמה יחסית גבוהה, או לפי המהירות, למשל המהירות שלי היא איטית מדי, בסדר? ואז גם פה אני רוצה לבוא ולגלות את החסימה. אז תחת הפורס אני נכנס לאוקלוז'ן, שוב מדידה של הכוח, מעביר את זה דרך איזשהו פילטר, עושה חישוב של נורמל, כלומר חושב את הכוח שקיים בעצם כרגע לאחר סינון של כל מיני רעשים והשוואות, משווה אותו בעצם מאיזשהו ערך נקודתי, ובסופו של דבר קובע האם יש או אין אוקלוז'ן. בסדר? בסוף התוצאה היא בוליאנית, יש או אין, כן, 1 או 0. כנ"ל לגבי המצב השני, במקרה הזה שוב אני לוקח את המהירות, אני לוקח את הכוח, מכניס את זה לתוך אלגוריתם של prediction של machine learning, בסדר? כלומר לבוא ולנסות לצפות או לזהות האם קיים לי מצב של תקלה. אז פה בעצם לא נראה את זה בוובינר הזה, אבל בגדול כתבנו שאלגוריתם שמבצע בעצם חיזוי או פרדיקציה של חסימות על ידי מדידות של מהירות ושל כוח, ובעצם פה המודל הזה בעצם מספק לנו בחזרה את התוצאה של האם יש לי או אין לי חסימה. אוקיי? וברגע שזה קורה כמובן זה יוצא החוצה ובעצם נכנס לתוך המערכת. אז בסוף אני או שאני מקבל את הערך הבוליאני של זיהוי רק של ידי הכוח או ידי הכוח ומהירות, ובסוף זה מה שיוצא החוצה בתור זיהוי של האם יש לי או אין לי אוקלוז'ן. אוקיי? בסדר? זה בסוף הכל מגיע חזרה וממשיך הלאה לתוך המערכת. אז זה בעצם האופן בנייה של החלק הזה של התוכנה, וכמו שאפשרנו כמובן זה חלק של ה-Command Generation. אז ב-Command Generation יש לנו פה בעצם את כל הנתונים שכרגע מסומלצים או סינתטיים, כן, האם אני מדליק או לא מדליק, במקרה הזה המערכת פעילה, סוג ה-Delivery או ה-Delivery Type הוא מסוג Bolus Type, כן, מספר מחזורים שאני רוצה להריץ, כן, כל הפרמטרים שנדרשים לטובת הפעולה של המערכת. כמובן שכל הדבר הזה ניתן לחבר אותו לממשק למשתמש חיצוני, על ידי הקדשת פקודות, על ידי שינוי שלהם, כמובן שתוך כדי ריצה אני יכול לשנות את הערך הזה מ-1 ל-0 וכל דבר שקשור לזה. אוקיי? אז זה בגדול המבנה של המערכת שלנו, בטח בשלב ההתחלתי הזה. ומה שרציתי להראות לכם פה, זוכים, אם אתם זוכרים את מפרט הדרישות שהתחלנו ממנו, אז בסופו של דבר אנחנו אמרנו שאנחנו יודעים לבוא ולקשר את זה או לחבר את זה בעצם אחד לשני. בעצם המודל הראשוני מגיע מתוך מסמך הדרישות, אז זה מסמך הדרישות שדיברנו עליו, וזה בעצם המודל, ומה שאנחנו רואים פה בעצם זה את המודל התוכנה כמובן, ומה שאנחנו רואים פה בעצם צבוע או מואר בצורה מאוד יפה כזאת, זה בעצם איזה מהבלוקים האלה מקושר לדרישה. כבר בצורה ויזואלית מאוד פשוטה יחסית, אני יכול לראות שלכל הבלוקים יש קישור לאיזושהי דרישה. אז למשל, עבור החלק הזה של ה-Occlusion Detection, אני יודע שיש דרישות שמקושרות עליו בגלל שזה מואר, ואם אני אלחץ עליו כפתור ימני, אוקיי, כפתור ימני, Requirements, איפה זה נעלם לי? Requirements, ואני יכול לראות פה את הדרישות שמקושרות לבלוק הזה, במקרה הזה, שימו לינק Requirements, Item 57, אוקיי? ואם אני אלחץ על הקישור הזה, אז בעצם אני אוכל לבוא ולפתוח מסמך הדרישות ולהגיע ישירות לתוך מסמך הדרישות או לתוך החלק שלנו של ה-requirements editor, שזה בעצם כלי של מסטרוק שמאפשר לנו בעצם לבצע ניהול ומעקב אחרי כל הדרישות. המסמך הזה יודע בעצם לבוא ולקרוא או לנתח את המידע שמופיע בתוך מסמך הוורד ולהפוך אותו למידע יותר שמסודר בצורה קצת שונה, שיותר מתאימה לניהול של דרישות. יש לנו פה בעצם את הפרופרטי של הדרישה עצמה, כן, מה התיאור שלה ומה הרציונל שעומד מאחוריה, סוג הדרישה, בסדר, פונקציונלי או מידע, מספר, לתת לה מספר ומספר סידורי, וכמובן האם זה ממומש או מטופל על ידי איזשהו מקום בתוך המודל. אוקיי? אז למשל ניקח פה את הנושא הזה של Supervisory Logic, אני מרשת לי פה את המקטע הזה בתוך המסמך וורד שלי, ואם אני לוחץ פה על ההייפרלינק הזה, אז הוא יגיע ויראה לי בעצם פה את המערכת. עכשיו ניכנס פנימה נגיד לתוך אחד הבלוקים הפנימיים, למשל עבור מוטור קונטרולר, כפתור ימני, Requirements, ונלך למסמך הדרישות, ונראה שזה בעצם מגיע לפה. אוקיי? אז זה כמובן מגיע גם מתוך זה, אבל גם מגיע מתוך הדוקימנט עצמו. כלומר, אם אני אלחץ על האייקון הזה, אז הוא מראה לי בעצם איך זה נמצא. אוקיי, אז בעצם, אז גם מבחינה ויזואלית וגם מבחינת הרצה, אני רואה בעצם שמסמך הדרישות שלי מקושר למודל שאיתו אני עובד. בואו נדבר רגע על מודל קוורג'.
אז מודל קברד זה בעצם דרך שאני יכול לבוא ולהריץ או לסמלץ את המערכת שלי ולבחון האם בדקתי את כל מצבי העבודה האפשריים. בסדר? זה חלק מטסט סיקוונס או טסט הרנש שאני מייצר עבור המודל שלי. אז למשל כדי לבוא ולהסתכל על הבאסל צ'ארט, אותו חלק שעובר בעצם בין מצבי עבודה שונים, אני יכול לבוא ובעצם לייצר עבורו סט של אינפוטים שאני רוצה לבדוק אותם בצורה רציפה ולבדוק האם זה מכסה מספיק טוב את המערכת. אז בואו נריץ את זה ונראה מה אנחנו מקבלים. אז בעצם מה שקורה כרגע, אני מריץ פה את כל האינפוטים האלה מתוך ההרנס, אוקיי? ובעצם תוך כדי הרצה אני אוסף מידע לגבי מעברים והפעלות, כלומר האם עברתי דרך כל המצבי הפעולה האפשריים במערכת, ואם כן אז לבוא ולאגור את המידע הזה, ובסופו של דבר להציג את זה באיזשהו פורמט של דוח, אוקיי? אפשר לראות את זה בצורה כזאת, שזה דוח עבור המערכת שלי, אוקיי? אפשר לראות את כל הבלוקים והמודולים שנמצאים בתוך המערכת, ואני יכול לראות פרמטרים של coverage, למשל האם עברתי דרך כל צמצי ההחלטה המתאימות או כל התנאים הנוספים, והאם בדקתי את כל ה-MCDC שלי. בסדר, אז למשל פה אפשר לראות שיש פה איזשהו תנאי, כן, האם unit remain גדול מ-low limit וגם occlusion, ואני רואה שבדקתי בעצם רק מצב של true, כלומר מצב של ה-false לא נבדק, ולכן פה יש לנו אדום ולכן זה 50% כיסוי. בסדר? ובעצם בצורה כזאת אנחנו אוגרים ועושים מידע עבור כל אחד מהמצבים בתוך המערכת עצמה, ובסופו של דבר מייצרים דוח כזה, שאם אני נכנס פנימה אגב גם לתוך המודל, אני יכול גם ממש לבוא ולראות בצורה מוארת של מה קיים. ואז בעצם זה מאפשר לי בעצם במהלך הבדיקות לבוא ולהגיד, אוקיי, האם בדקתי מספיק או לא בדקתי מספיק? למשל פה שכל הדברים האלה צבועים באדום, זה בעצם אומר שיש לי פה רמת כיסוי שהיא לא מלאה. אוקיי, וחלק נוסף שאני רוצה להראות לכם, הנושא של מה שקשור ליצירת קוד. אז שוב, אני לוחץ על השורטקאט הזה של Code Generation, פותח את מודל התוכנה שלנו, וכעת בואו נסתכל קצת על הקוד ומה שאנחנו מקבלים פה. אז שוב, זה המודל שממנו אנחנו בעצם מתחילים, זה מזכיר לך שבסופו של דבר זה החלק שיורד לבקר עצמו, כלומר זה החלק התוכנתי. וזה הדוח של הקוד שבעצם יוצר מתוך המודל הזה. שוב, אז הקוד שנוצר הוא כמובן קוד C סטנדרטי, כלומר יש לנו קבצי C, קבצי H, יש לנו example main שאני יכול לעבוד איתו, אני יכול לקחת לתוך הקוד אינטרפייס, ובעצם כל הקוד שאנחנו מייצרים הוא תמיד מכיל בתוכו שלוש פונקציות מרכזיות, פונקציות של initialize, פונקציה של step, פונקציה של terminate. הפונקציית אינישאלה צריכה לרוץ פעם אחת בהתחלת המודל, הפונקציית סטפ צריכה לרוץ כל אחד מילי שנייה במקרה הזה, והטרמינט גם רצה פעם אחת בסיום ההרצה. כמובן שהכל פה מקושר ומחובר, שוב אפשר לראות את ה-traceability, כלומר מה קרה לכל אחד מהבלוקים, למשל הבלוק הזה של הקומנד, איפה הוא ממומש, בלוק של פידבק, מוטור קונטרולר וכן הלאה, מטריקות לגבי הקוד עצמו, כן, כמה קבצים יצרנו, כמה שורות קוד, איפה הקבצים נמצאים, מתוך איזה מודל הם הגיעו. אוקיי? ואם ניכנס לקוד הראשי שלנו, אני ארד פה טיפה למטה, אז הנה הפונקציית init שלנו, בסדר? מבצעת פה סט של פעולות, נסתכל על קוד הסטפ שלנו, שוב משהו שרץ בצורה מחזורית, מבצע בעצם בסוף נושא של קריאה של זיהוי, בודק כמה נמצא מה הסופרוויזר לוג'יק, כלומר בודק את לוגיקת ההפעלה, ובסוף נותן פקודה למנוע. אם אני אלחץ על אחת השורות האלה, בסדר, אפשר לראות שהכל פה מתועד, יש פה הערות בתוך הקוד עצמו, ואם אני אלחץ פה למשל על ה-commandit, פה תראו שזה סוג של לינק, אז אני אגיע בעצם מתוך זה לתוך המסמך הדרישות, אוקיי? אז בעצם גם מתוך הקוד עצמו, אני יכול לבצע טריסביליות מלאה למסמך הדרישות, וכמובן שמפה לתוך המימוש הזה בעצם בתוך הקוד עצמו, אוקיי? אז שוב, וכמובן שגם בכיוון השני, אני יכול ללחוץ פה למשל על Occlusion Detection, כפתור ימני, C-Code, Navigate to C-Code, ולראות בעצם בתוך הקוד עצמו את כל המקומות, או את כל המיקומים שבהם יש לי מימוש של הקוד הזה, כן? כמה שאפשר לעבור ביניהם בצורה כזאת, לעבור על כל המימוש של הקוד הזה, אוקיי? כמובן שאם אנחנו עובדים עם Reference Models, במקרה הזה Motor Controller, Occlusion Detection, Supervisor, הם בעצם מודלים נפרדים, כדי שנוכל לנהל אותם בצורה מתאימה. על ידי אנשים אחרים שעובדים עליהם. אני יכול כמובן להיכנס גם לתוך המוטור קונטרולר ולראות את כל הקוד שנוצר עבור המוטור קונטרולר עצמו. אז בעצם הקוד הזה ארוז בצורה מסוימת, שאם אני רוצה לעשות בו שימוש למקום אחר, לפרויקט אחר וכן הלאה, אני יכול כמובן להיעזר בו.
שוב, הקוד עצמו הוא כתוב בצורה, אומנם נוצר על ידי מכונה, אבל הוא מתועד. יש הגדרות מאוד מאוד ספציפיות של הקוד עצמו, של איך הוא מיוצר ואיך הוא נראה, שמות של הפרמטרים, כן, כל דבר כזה אני יכול לשלוט עליו. למשל פה כל פרמטר חיצוני שאני מגדיר אותו בתוך MATLAB, אני רוצה לתת לו תחילית של RTB, כן, Real Time Block או איזשהו פרמטר, יש תחילית שמאפשרת לי לעשות את זה בצורה חסי פשוטה. RTY זה איזשהו output של הבלוק, אוקיי? RTU זה יהיה input של הבלוק, בסדר? אז B יהיה איזשהו פרמטר או איזשהו בלוק, U זה יהיה איזשהו input שאני מקבל בעצם לתוך המערכת, למשל פה אני מקבל את ה-input של ה-reference speed, אני מקבל את ה... את ה... ואני מחזיר בחזרה את ה-voltage, אוקיי? אם ניכנס לתוך אחת ההגדרות, למשל פה אני יכול להיכנס לתוך ההגדרות של יצירת הקוד, אז תחת code generation, יש לי פה סט של הגדרות שאנחנו ניכנס מבחינת אופטימיזציה, האם אני רוצה לבצע אינליין של הקוד או לא, האם אני רוצה לייצר דוח או לא לייצר דוח, עם קומנטים, בלי קומנטים וכן הלאה. וכמובן כל מה שקשור לנושא של סרטיפיקציה וכן הלאה, אז פה למשל אני יכול לתת איזשהו אובג'קטיב, בתור שכרגע נתתי פה איזשהו execution efficiency ו-RAM efficiency, כלומר לייצר קוד שהוא כמה שיותר יעיל, אבל אני יכול גם להגדיר שאני רוצה לבוא ולוודא שאני קודם כל תואם בהגדרות של מזרע C ושל safety, אוקיי? למשל, אם אני אעשה את זה בצורה כזאת, למשל מזרע C guidelines ו-safety, אוקיי? אז בעצם הקוד שיוצר כרגע יהיה קוד שיהיה בנוי בצורה קצת שונה, או יש דגשים קצת אחרים, כלומר פחות נושא של העברת מידע אולי קצת פחות יעילה, אבל הרבה יותר טריסבילי, הרבה יותר בעל תאימות למזרע, ולוודא שהכל בעצם תקין בצורה כזאת, פשוט כל מה שעושה פשוט לעשות את זה. ואני יכול ללחוץ פה על צ'ק מודל כדי לבוא ולבדוק שהכל תקין מבחינת המערכת. כלומר שאני טועם בעצם להגדרות האלה, ואם יש לי סט של הגדרות או סט של קונפיגורציות שאני צריך לעדכן אותן, אז הכלי יגיד לי שיש לי את השינויים האלה ואני אוכל לבטא את השינויים האלה ולהמשיך הלאה בתהליך יצירת הקוד. אוקיי? אז כרגע בעצם מבוצע ניתוח סטטי של המודל. רק כדי לראות שההגדרות שהגדרתי או הקונפיגורציה שכרגע בדקתי בתוך המודל עצמו תואמת שוב להגדרות של מזרע, של טריסטביליות וכן הלאה. אז הנה זה סיים, וכעת יפתח לנו דוח שמראה לנו בעצם את כל הנושא של התאימות, כלומר איפה זה מתאים ואיפה לא, כל מה שירוק זה אומר שזה בסדר, כלומר שהכל פס והכל מתאים מבחינת ההגדרות, ומה שמופיע באדום יש לנו פה איזושהי תקלה, למשל פה חסר איזשהו פרמטר שצריך להגדיר אותו. ופה למשל יש איזושהי הגדרה של duplicate data store name, בסדר? זאת אומרת שיש פה איזשהו פרמטר שמוגדר בצורה כפולה על ידי כמה דברים, ופה אני יכול לבוא ולתקן את זה, כל מה שצריך לעשות זה ללכת לתוך ההגדרה הזאת בעצם בתוך הקוד ולשנות את זה ל-error, אוקיי? ואז בעצם הדבר הזה, ההגדרה הזאת תהיה במצב ירוק, נריץ את זה שוב, וכעת זה אמור להיות תקין, בסדר? אז איזושהי הגדרה, איזושהי קונפיגורציה שלא ביצעתי כמו שצריך, כמו שבהתאם אני יכול לבצע את כל שאר ההגדרות, בסוף לייצר את הקוד מחדש והקוד יהיה תואם למה ש... רציתי. וכמובן שנקודה אחרונה שעוד לא עשינו זה בואו נראה בעצם מה קורה שהמערכת פעילה, כלומר בואו ננסה להריץ את המערכת כאשר אין לנו בעצם את הנושא של זיהוי של אוקלוז'ן, בסדר? אז מה שאנחנו רואים בעצם זה התנהגות כזאת, בסדר? אז הרץ את המערכת, נתתי לה פקודות מתאימות ואני רוצה לספק בעצם בולוס בצורה קבועה, אתם רואים שיש לי פה בהתחלה מרווחים זהים של בולוס בין פיק לפיק, כלומר נותן תזוזה קבועה במרווחים שווים של המערכת, אבל יש לנו פה בעצם חסימה, בסדר, שמתחילה אחרי קרוב לדקה, מתחילה חסימה, אולי אפילו טיפה לפני כן, אוקיי, ואז אני רואה שיש לי פחות ופחות flow, כן, פחות ופחות תרופה שמגיעה לתוך הפציינט, מצד שני אני רואה גם שה-DC motor, כן, המומנט שמופעל על ידי המנוע הולך וגדל, כלומר הוא מנסה לעבוד למול משהו שחוסם אותו. בסדר? אז זה מצב שבו אני לא מזהה את המערכת, והמערכת מנסה להמשיך לעבוד, וכמובן לא תעבוד בצורה תקינה, צריכה להתריע כנראה, או לתת איזשהו מצב כזה או אחר, אבל אני בעצם לא מזהה את האוקלוז'ן, כי בעצם פה הנושא שלי, אוקלוז'ן בעצם בכלל לא מחובר, אוקיי? אז פה בעצם אתם רואים שיש לי פה נתק, בסדר? בעצם המערכת לא מחוברת. בואו נפתח בדיוק את אותו מודל, אבל הפעם שהמצב הזה מחובר ונריץ שוב, אוקיי? יש לי בעצם עכשיו בקרה בחוג סגור. אוקיי, המערכת מחוברת, אני בעצם מריץ אותה, היא בעצם רצה כרגע ברגע שהמערכת עולה. מה שאנחנו בעצם רואים זה שני דברים. אז פה בעצם בציור הראשון אנחנו רואים את המערכת שהיא רצה כאשר הכל תקין ואני בעצם מזהה מצב של אוקלוז'ן, בסדר? אז המערכת רצה, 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 עובדת, אחרי דקה וקצת יש לנו פה תקלה, ובעצם פה אני מזהה את האוקלוז'ן.
ופה זה ההשוואה למצב הקודם, בעצם שאין לי זיהוי של אוקלוז'ן. והחלק האחרון הוא נושא של פרמטר סוויפ, כלומר אני רוצה לבוא ולהריץ את המערכת שלי עם ששת פרמטרים משתנים, פרמטרים שקשורים לאלגוריתם, פרמטרים שקשורים למשך הפעולה של, לאופן הפעולה של המשאבה עצמה, מתי אני מפעיל את האוקלוז'ן וכן הלאה. אז פה אני יכול שוב כמובן להיעזר במטלה בתור שפת סקריפטינג, להריץ את המערכת, להריץ את כמה ניתוחים שונים, ובסוף לבוא ו... להסתכל על ניתוח התוצאות. אז בעצם כרגע אני מריץ את המערכת כמה פעמים עם כמה סט של אינפוטים שונים ושומר את הנתונים לתוך קבצי מאט, אוקיי, אתה שאני עושה סייב, ובסוף אני יכול לבוא ולהציג אותם כמובן בצורה גרפית. מבחינת בדיקות של המערכת, אז אני יכול לעזר בטסט מנג'ר, אוקיי, ופה אני יכול להגדיר את סט הבדיקות שאני רוצה לבצע, כלומר בדיקות של Software in the Loop, בדיקות של Occlusion של Fault Detector, כל דבר כזה בעצם זה איזשהו Test Suite, איזשהו סט של בדיקות שאני רוצה לבוא ולהריץ, תוך כדי אני כמובן אוגר נתונים ובסוף מציג אותם. אז אני יכול פשוט לבוא ולהריץ את ה-Fault Detector Test. בעצם מה שעושה כרגע זה בעצם לבצע אינסטרומנטציה של הקוד, להריץ סט של סקריפטים ופקודות, שבעצם מריצות לנו את כל המערכת עצמה. פה אפשר לראות שאנחנו בעצם מריצים 163 טסטים שונים, שכולם ירוצו במקביל במידת האפשר. אוקיי? ותוך כדי פעולה שלנו נוכל לראות גם את מצב התוצאות, כלומר האם זה התקדם או לא התקדם, סיים או לא סיים. ומה המצב של כל אחד מהם בעצם. כמובן שאם יש לי את ה-Parallel Computing Toolbox, אז אני יכול פשוט ללחוץ עליו פה, ואז לדאוג להגיע למצב שבו בעצם כל אחד מהמודלים וכל אחד מהטסטים ירוץ במקביל אחד לשני, על גבי מספר הליבות שיש לי במחשב, ובעצם בצורה כזאת להאיץ את זמני הבדיקה. אוקיי, אז התהליך הזה כמובן יכול לקחת כמה דקות, תלוי במורכבות של המודל, בזמן ההרצה של מודל יחיד וכן הלאה. בסופו של דבר, הוא מסיים, וכמובן שאנחנו גם נקבל דוח מתאים שמראה את מספר הרצות שרצו, מה היה הפרמטר של כל אחד מהם, האם זה הצליח או לא הצליח, כלומר עבר או לא עבר, לפי קריטריונים שאנחנו הגדרנו כמובן, ונוכל גם לבצע ויזואליזציה של זה על ידי השימוש בטסטינג דשבורד. אז עבור סט הרצות הזה, אוקיי, ניתן לקבל את פירוט ה-coverage. כן, כלומר, אם במידה ביקשנו לקבל את זה, אפשר לקבל איזשהו דוח שמרכז את התוצאות. אוקיי, פורמט שאנחנו רוצים, זה PDF, HTML, Word וכן הלאה כמובן. והנה נפתח לנו הדוח. אז אני הגדרתי לקבל בעצם את הדוח בפורמט של PDF. שוב, יש פה מידע שנאסף בצורה אוטומטית מתוך הגדרות של המודל ושלכם. מה הפלטפורמה, איזה גרסה של MATLAB, אוקיי? מה ריכוז התוצאות. האם זה הצליח או לא הצליח, האם ביקשנו לקבל נתונים של MCDC או לא. עבור כל הרצה, מה התוצאה שהייתה expected ומה שקיבלנו בפועל, אפשר לראות פה שיש התנהגות תקינה. עבור איטרציה 1, איטרציה 2 וכן הלאה. בסדר, עבור כל טסט אפשר לקבל את התוצאות האלה. בסדר, כמובן שאת הדוח הזה גם אפשר לעשות קסטומיזציה שלו, לשים לוגו שלכם, עם מספר עמודים, בלי מספר עמודים וכן הלאה. כן, יש כמה כל דבר כזה אפשר להסתכל ולנתח בעצם. וכמובן אפשר להסתכל בטסטינג דשבורד, אוקיי? ששוב כלי גרפי שמאפשר לנו לראות בעצם מה מתוך המערכת שלנו בדקנו ומה לא, כלומר כמה מתוך הבדיקות השונות שאני רוצה להריץ, כמה מהם בדקנו, כמה הצליחו, כמה לא הצליחו, בסדר? פה אני אוכל לבוא עכשיו להתחיל להריץ את הדבר הזה ולקבל את המטריקות לאורך כל הבדיקות של המערכת. טוב, אז בזה בעצם סיימנו את ההדגמה של הפרויקט הזה בתוך MATLAB. בואו נחזור למצגת ונמשיך הלאה. אז בדוגמה האחרונה ראינו כיצד המודל נמצא במרכז הפיתוח. המודל מחובר לדרישות המערכת והמוצר ומאפשר רכיבות מלאה ביניהם. בעזרת המודל אנו יכולים לבצע אינטגרציה דיגיטלית של כלל המערכת ולדמות התנהגויות מסוגים שונים. מתוך המודל אנו יכולים לייצר קוד בצורה אוטומטית, ולבסוף המודל מלווה אותנו גם לצורך בדיקות המערכת. חברת ביגפוט מדיקל הנה חברת סטארט-אפ המפתחת מערכות להזרקת אינסולין לסיוע לחולי סכרת ברמה 1. הם נעזרו בכלי הפיתוח של מאטלאב בכדי לבחון מערכת אוטומטית שתסייע למגוון רחב של פציינטים שלכל אחד מהם התנהגות פיזיולוגית שונה והמשתנה כל הזמן. בעזרת בנייה של מודלים וסימולציות הם הצליחו לייצר ידע רחב בנושא, ובעזרת מבחנים קליניים לאשר את תוצאות הסימולציות שלהם.
לא מזמן הם ביצעו הטמעה בסביבת ענן וחיברו את כלל המערכות שלהם, לרבות קוד ואלגוריתמים חדשניים, בתחום של למידת מכונה. מוזמנים להיכנס לאתר שלהם ולהתרשם. לא חדלנו זאת עד כה, הפגישת הפיתוח, Model Based Design, תואמת לדרישות המפורטות בתקן IEC 62404 בנושא בטיחות תוכנה במכשור רפואי. כמובן, בכל הקשור לפן של אלגוריתמיקה ותוכנה, לשם כך אנחנו נזרים בכלי הפיתוח של מחשב. מתוך המודל, אנו יכולים לבצע אוטומציה של יצירת דוחות. דוחות שאנחנו יכולים לייצר הם בנושא של קישוריות ודרישות ועקיבות, בנושא של דרישות ועקיבות, מטריצת עקיבות מפרטת בדיוק את המקושר והלא מקושר בין המודל לבין הדרישות. אנו מקבלים או מספקים תעודות רישוי עבור מוצרי מאטבוקס אשר נבדקו על ידי מכון טוב סוד ומראות את העמידה בתקנים השונים. ולבסוף ניתן לייצר דוחות בצורה אוטומטית שמוכיחים את אי מצאות באגים בקוד המיוצר ובקוד הידני. בשאלה כללית אליכם, מתי לאחרונה יצרתם קשר עם סיסטמטיקס בשנה האחרונה? האם ידעתם שניתן ליצור איתנו קשר במייל או בטלפון 037-660-1001? אם לא ידעתם, אז עכשיו אתם יודעים. אז אם עד עכשיו דיברנו בעיקר על סימולינג ועל MBD, בואו נשוחח קצת על אלגוריתמים במטלאב ועל שיטות לבדיקת והוכחת התכן בעזרת מטלאב. אז כתבתם אלגוריתם במטלאב ואתם רוצים לאשר אותו. מה אתם צריכים לעשות בשביל לסיים את התהליך הזה? אז קודם כל, כמו שבכדי לקבל אישור, יש לוודא שהכלי שפיתחתם מותאם ונבדק למטרה שלשמה הוא נכתב. יש לכתוב ולהריץ תוכנת ולידציה בכדי לוודא פעולת תקינה של הכלי עצמו, כלומר של מטלאב, והמוצרים הנלווים שלו, הטולבוקסים והכלים המתאימים, ולוודא שהם רצים כמצופה ומספקים תוצאות נכונות. כעת יש לוודא שהאלגוריתם הספציפי שלכם רץ בצורת תקינה, כלומר יש להקים סביבת בדיקות או יוניט טסט, לקשר אותו לדרישות ולהראות כי הכל מבוצע בהתאם. לשם כך, קיים המטלאב טול ולידיישן קיט. כלי זה, שניתן להורדה בצורה חינמית מהפייל אקצ'יינג', מבצע את הדברים הבאים: הרצה של טסטים בכדי לוודא שמטלאב מתנהג בצורה תקינה, יצירה של דוח שיכול לשמש כעדות בתוכנית הוולידציה, וכמובן שכלי זה מגיע עם תיעוד מתאים, ואפשר כמובן גם להרחיב אותו בכדי שירוץ על כלי אדון או טולבוקסים נוספים של מטלאב. כאן ניתן לראות דוגמה לשימוש בכלי זה וכיצד ניתן להיעזר בו. במידה וחלק זה חשוב לכם או מעניין אתכם או תרצו לשמוע עוד, תכתבו לי ואשמח לשוחח אתכם בנושא. ובחלק האחרון, בואו נשוחח קצת על רישוי ובדיקות של קוד ידני או קוד שנוצר בצורה אוטומטית. בשונה ממבחני קוד והרצות קוד בצורה דינמית, אשר אורכות זמן רב וגם אינן בודקות את כל הקוד מכל כיוון אפשרי, בדיקה סטטית מבוצעת באופן מתמטי ומבצעת ניתוח של הקוד בטרם הרצה או קימפול שלו. היא עורכת משמעותית פחות זמן, ולמעשה בודקת את הקוד מכל כיוון אפשרי, לרבות עמידה בסטנדרטים של כתיבת קוד. כלומר, לא רק לוודא שאין באגים, אלא גם שהוא כתוב בצורה נכונה מבחינת התקן. לכן, הרשות המרשנת, או ה-FDA למשל, מעודדת שימוש בכלי בדיקת קוד בצורה סטטית, או Static Analysis Tools. למעשה, הבדיקה הסטטית משמשת כמעין סקר קוד, בכדי לוודא שבקוד הכתוב אין שגיאות. במשפחת המוצרים של מאטבוקס קיימים כלי פוליספייס, אשר מבצעים סקר קוד סטטי. הפרובר מאפשר בדיקות סופיות של הקוד לפני רליס, ומבצע בדיקות מאוד נרחבות ומאוד קשות על גבי הקוד עצמו בכדי לוודא שהוא נטול בעיות. הבאקפיינדר הוא כלי קל ופשוט יותר, ומאפשר בדיקות רציפות תוך כדי כתיבת הקוד ותוך כדי עבודה רציפה ביום יום. ואליה למקום שעובדים באדה, יש כאלה שעובדים באדה, יש תמיכה גם כאן. אז הנה דוגמה לקוד. בהסתכלות על הקוד הזה קצת קשה לדעת אם יש בעיה או לא, אנחנו נצטרך להתעמק מאוד מאוד לעומק ולנסות להבין מה קורה פה, וגם כשנריץ אותו לא בטוח שנמצא או נתקל בכל הבעיות הקיימות. אז בואו נראה איך שימוש בפוליספייס עוזר לנו בניתוח של הקוד הזה. כשאנחנו עושים שימוש בפוליספייס, הדוח המתקבל הוא למעשה קוד צבוע, אשר עבור כל שורה בקוד הוא מראה אם ישנה איזושהי בעיה. בצבע ירוק אנחנו נראה קוד שהוא אמין, כלומר קוד שתמיד יעבור ואף פעם לא תהיה בו תקלה. בצבע אדום, הקוד הזה תמיד ייכשל. במקרה שלנו יש כאן הפניה לפוינטר, לכתובת של פוינטר שאינו מאותחל, מה שכמובן מוביל לדריסת זיכרון וקריסה. בצבע אפור, קוד שלא ניתן להגיע אליו. קוד מת מהסוג הזה מעלה שאלה של האם זה בגלל שכתבנו משהו לא נכון, או בגלל
שעשינו איזושהי טעות אחרת. בצבע כתום חסר קצת מידע על הכלי האוטומטי בכלל לדעת אם זה תקין או לא תקין, כבר אנחנו צריכים לתת טיפה יותר מידע לגבי הפונקציה, לגבי הפרמטרים שמקבלת וכן הלאה. ובצבע סגול אנחנו מסמנים דברים שקשורים לחוסר תאימות לסטנדרט של קוד. למשל במקרה הזה יש לנו הפרה של הגדרות של מזרה, של שימוש בגישה לכתובת בזיכרון. שימוש בכלי כמו Polyspace נותן לנו ודאות גבוהה לגבי הקוד ולגבי מצבו. האם סיימנו, הכל ירוק, או שיש צורך בבדיקות נוספות, למשל כשיש לנו הרבה כתום או מעט כתום וקצת אדומים אולי וכן הלאה. וכמובן גם מאפשר לנו לתקן את הקוד במידת הצורך, ואפילו להפנות אותנו לרמת המודל או לרמת השורה בתוך הקוד שבה יש לבצע את התיקון עצמו. כן, אם יש לכם Polyspace ויש לכם MATLAB או סימולינק, אז ה-Polyspace יראה לכם בתוך ה-MATLAB עצמו, על ידי הטרסביליות שדיברנו בין הקוד לבין המודל, אחד יש לבצע את התיקון בתוך המודל עצמו. חברת ננו רטינה היא חברה ישראלית מהרצליה, שלפני כמה שנים הציגה בכנס שלנו את פועלה, והשימוש בכלי מאסטרוק לצורך פיתוח מערכת שתאפשר לעיוורים לראות שוב. שבב המותקן בגוף האדם מתחבר אל המצלמה ומאפשר העברה של תמונות חיצוניות ישירות לאצבעי הראייה ובכך להתגבר על מחלות שונות בעין האדם. הם עשו שימוש בסביבת הסימולציה של מאסטרוקס כדי לבחון מגוון רחב של תרחישים שונים, הבנה מעמיקה יותר של המערכת ושל האלגוריתם שבו השתמשו, ולבסוף ביצוע מגוון בדיקות בטרם ההטמעה על גבי חומרה. אגב, לפני מספר חודשים כבר בוצעו מספר ניתוחים מוצלחים בבני אדם, וזהו בהחלט סיפור מדהים לדעתי. מוזמנים להיכנס לאתר שלהם ולקרוא אותו. לסיכום, בהרצאה זו ראינו גישת תכנון מבוסס מודל וחלק מהיתרונות שלה בפיתוח מכשור רפואי. אחת הנקודות המרכזיות שאני רוצה שתקחו היא שגישה זו היא למעשה תהליך פיתוח. זה לא כלי או משהו דומה, אלא זה תהליך פיתוח התואם לדרישות המפורטות ב-IEC 62304, ולמעשה תואם לתהליך פיתוח של V או Agile. בין היתר, ניתן לוודא טרסביליות מלאה בין הדרישות והמפרט לתוך התכן, לאפשר שיתוף פעולה מהיר בין צוותי פיתוח השונים, לזהות שגיאות עוד בשלב התכן על ידי שילוב של תהליכי בדיקה בצורה רציפה לכל אורך הפיתוח, ולבסוף שימוש בתהליך יצירת קוד בצורה אוטומטית ברצה לחסוך זמן, להבטיח תאימות בין האלגוריתם למימוש, ולאפשר סבבי פיתוח מהירים יותר. ראינו גם כי קוד MATLAB טקסטואלי ניתן לבדוק ולאשר על ידי שימוש בפלטפורמת ה-Unit Test והטול Validation Kit, הזמין להורדה בצורה חינמית. ולבסוף, כיצד ניתן לבדוק ולאשר קוד C או C++, בין אם הוא נכתב בצורה עדנית או באופן אוטומטי, ולוודא שהוא נטול באגים ותואם לתקני הבטיחות. יש לכם מגוון ערוצים בדרכים להמשיך לעבוד יחד איתנו, ואנו נשמח לעבוד יחד איתכם, ולסייע לכם להתגבר על האתגרים שאיתם אתם מתמודדים, בין אם זה ברמת האלגוריתם, ברמת השימוש בכלים, ברמת הרישוי, ברמת הסרטיפיקציה, ברמת בדיקות הקוד וכן הלאה. צרו איתנו קשר ונשמח לעזור. תודה רבה על ההקשבה והפעילות המפורטת בחלונות הצ'אט והשאלות. במידה ויש שאלות נוספות, אשמח שתרשמו אותן בחלון המתאים, או שלחו לי מייל אם אתם חייבים לברוח. תודה רבה.